איזה שירים היו פעם, איזה סרטים היו פעם, איזה בתי קולנוע היו פעם. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי, תמיד למי, יש יותר כבוד. בטן שלי עושה גורו גורו. מה? אכלתי גם פטיש, גם חרב, גם חשמל. אני כולי זרם. בי אורז, מקרוני וביצים. כמה ביצים? כמה שיש. על מי? על המצרים. על המצרים? תחי מדינת ישראל. כל הכבוד לצה"ל. צה"ל, צה"ל, כבר באים